ما את אומרת? מה אמרת? נראה לי בסוף אתם תזכרו ביחד. למרות הכל. כנראה זה היום מה שצריך להיות, מה שמחתו. אה, יש לי קלה חדשה. אה, קלה חדשה. עוד מעט אנחנו מתחתנים. אין בעיה, נעבור לנו עוד 2-3. את באה לחתונה? אה, טוב, אני באה לחתונה. כן, לא מספיק שש. זה 10. נכון, נכון. אה, כן. לא, הוא יותר מבוגר ממני. אני שבאת לו. כן, רע טוב לדין שלו. אין ספק. זאת אומרת, היה יפה, וואו. הנה, בסוף אתם תתקרו. אה, כן, תבואי לחתונה. אה, תבואי לחתונה שלנו? לא צריך חתונה, אתם נחשבים עוד 20. אה, ו... אמא, אנחנו באים לחתונה, בין אחת לא באים. בסוף באים לחתונה שלך. לא, הוא אומר. לא, לחתונה שלך. נראה לי לא צריך להם שנייה, כי כבר הייתם נכון. אה, בסדר. אה, יש משהו שהיא אישה גרושה. היא מתגרשת, ואז היא כביכול, אם היא מקיימת יחסים עם בעלה, זה נחשב כאילו התחתנה איתו עוד פעם, שמעתם על זה? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? על פי הדת, התגרשת מאשתך? עכשיו התגרשת מאשתך? נכון. אתם נחשבים גרושים? אם עכשיו אתה הולך ואתם מקיימים יחסי מין, אתם נחשבים כאילו התחתנתם. אה, אם אני עושה את היחסי מין, אני כאילו נשוי? אז יאללה, בואי נעשה סקס ביחד, בואי.